כל פעם אתם לוקחים פונפון אחד ביד, ואתם מנסים לקלוע לתוך הסיר. לא הצלחתם, אתם לא לוקחים אותם, אחר כך נאסוף אותם בדרך אחרת. בסדר? יאללה, תתחיל. טוב. של יותר רחוק. יש לנו פה עבודה על שרירי הרגליים. כל פעם שמתכופפים לקחת פונפון, מחזקים את שרירי הרגליים. מעולה. יופי. עכשיו תעשו אותו דבר בשכיבה על הבטן. לא לעבור את הפס הכחול. מעולה. ואז יש לנו פה חיזוק שרירי הגב. עוד. טוב. יופי. עכשיו אנחנו אוספים את כל הפונפונים שהתפזרו לנו כאן בעזרת המברשת והיעל. רגע, אני רק אראה לכם. אתם כל הזמן בישיבה שפופה. לא מתיישבים עם הטוסיק על הרצפה. נכון. ומרימים כל פעם 2 פונפונים. ושופכים לתוך הסיר. יופי, שרירי הרגליים עובדים חזק חזק. שפוך. אולי?